אנחנו ממשיכים ללוות את שבוע הספר ולשוחח עם הסופרים הבולטים של השנה. הפעם פגשנו את יובל אברמוביץ', מי שכתב את אחד מספרי הילדים הכי טובים של השנה, ספר שנקרא הרשימה לילדים, לחלום בכל רם, אתם ודאי מכירים אותו, הנה. היי יובל. אהלן. ספר לנו על הספר שלך. הרשימה לילדים, וואי, ספר שאני מאוד מאוד אוהב וגאה בו. האמת שהוא נולד במקרה. בחופש הגדול הקודם, הבת שלי שירה, שהיא בת 7.5, התלוננה כמו כל הילדים בערך שמשעמם לה. אז אמרתי לה, תקשיב, קשי לחדר שלך ותביאי משם דף ועט, וישר היא רתנה ואמרה, ואני לא רוצה לצייר. אמרתי לה, לא מציירים, רושמים. ועשינו רשימה של כל הדברים שהיא תעשה כשמשעמם לה. ומילאנו את הרשימה עם 20 סעיפים, תלינו את זה לדלת, אמרתי לה, בכל פעם שמשעמם לך, קשי לחדר, תסתכלי ברשימה ותבחרי מה לעשות. זה דברים שאת הצלת. ואז הלכתי לשחות, ובתוך כדי שחייה, אמרתי, רגע, יש פה ספר. כשאתה היית ילד, אהבת לקרוא ספרים? כשאני הייתי ילד, מאוד אהבתי לקרוא ספרים. אני גם כבר די קשיש, אני כבר כמעט בן 40, ובתקופתי לא היה הרבה טלוויזיה. היה ערוץ אחד, והיה הרבה ספרים. אז אהבתי לקרוא ספרים, אהבתי לקרוא ספרי מתח, אהבתי מאוד לראות טלוויזיה ולראות קולנוע, שזה מאוד השאיר לי את המחשבה. גם ניסיתי לכתוב ספר, כשהייתי בן 8 לדעתי, לקחתי מחברת מבית הספר, התחלתי לכתוב, קראתי לה אי הילדים, אני חושב שיש כזה ספר או סרט או משהו כזה, אני פשוט לא הייתי מספיק מקורי אז, ופשוט התחלתי לכתוב כמה שורות, ושם זה נעצר, שם נגמר הספר, לא הצלחתי להתפתח. אבל כל השנים, באיזשהו שלב התחלתי לכתוב בעיתון בית ספר, והייתי בחוגים, וזה אגב משהו שאני ממליץ הרבה פעמים לילדים ונוער ששואלים אותי, איך נהיית סופר? פשוט לכתוב כל הזמן. מה שיפה במקצוע הזה של כתיבה, שזה שריר שמתפתח, כמו בגוף שיש שריר שמתפתח, גם כתיבה, זה שריר מתפתח. מה הספר הבא? הספר, אני כרגע עובד על שני ספרים, ספר המשך לרשימה שנקרא הזדמנות, וספר לילדים שהוא מבוסס על ספר קודם שלי שנקרא הרעיון, על איך הופכים רעיונות למציאות, והוא יהיה רעיון לילדים. יש, כמעט כל הילדים יש להם רעיונות מטורפים להמצאות גאוניות, והם הרבה פעמים לא יודעים איך באמת הופכים את זה למציאות, איך רעיון שיש לך, אתה הופך אותו למציאות. אז הספר הזה, דרך הסיפור, והכלי הזה של הרשימה, אני מקווה לעזור לילדים להבין איך הופכים רעיון למציאות.